ערב טוב לכל מאזיני הקו הקדוש, קו ברסלב. אנחנו נמצאים אור ל-15 באב, התשפ"ד, ובשבועות האחרונים כל הארץ וכל העולם רועש וגועש לאחר שנתגלה קלונו של מנחם יבו שם ראשי מרכב, אותו תלמיד של אליעזר ברלנד שם ראשי מרכב, שממש כפי שברלנד היטיב לתאר במכתב שהוא כתב לו, פיו כפי וידיו כידיי וכו' וכו'. המכתב, אותו מכתב מלא חנופה. כנראה שברלנד כתב אפילו יותר מפעם אחת מכתב כזה במשך עשרות השנים האחרונות, ונתגלה קלונו של אותו מתואר במעשים חמורים ונוראים. וכפי שאנחנו כבר בשנים האחרונות הזכרנו כאן ברמז, אז הדברים לא כל כך היו ידועים, שמנחם יבו הוא ראש כת. הדברים התפרסמו בכל רעש גדול לאחר שיצא מכתב של בית דין שישב ודן בעניינו, ומתגלות ויוצאות עדויות נוראות על מעשים נוראים שהוא עשה, בין בענייני כיעור, בין בענייני ממון, בהתעללות באנשים, עבירה על ההלכה, דברים נוראים, כל ג' החמורות, ממש כרבו ברלנד. ויש לנו את הזכות, לאור בקשת מאזינים שזכרו היטב את הרעיונות הקודמים שערכנו, ושם גם מוזכר כבר לפני כמה שנים השם של אותו תלמיד של ברלנד, רשע מנחם יבו שם ראשי מרכב, ראיון עם אחד מחשובי חסידי ברסלב, שדולה ומשקה מתורת רבנו הקדוש לעדרים, ורבים מצטרבים על ידו בדרך רבנו הקדוש על ידי שיעוריו שניתנים לטוב טעם ודעת. הלא הוא רבה של קהילת בשם כל ישראל בעיר נתניה, שכפי שהזכיר ברעיון הקודם שערכנו איתו, היה קשור ליבו, ויבו הוא זה שגרם לו ליפול ברשתו של הנבל ברלנד, עד שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו והוא פקח את עיניו. ברוך השם, עוד הרבה לפני שתועבות ברלנד גלו ברבים הוא זכה לצאת משם. ועכשיו אנחנו רוצים לשמוע עדויות מכלי ראשון על מעלליו של יבו באותה תקופה שיבו היה אחד ממקורביו הגדולים של ברלנד. שלום וברכה הרב. שלום, בשורות טובות. לא ימים טובים לישראל כי יום ט"ו באב. יום ט"ו באב זה יום טוב, יום גדול, יום הכיפורים, יום של בשורה, יום של גאולה, יום שאותרו השבטים לבוא בקהל, יום שפסקו בו מתי מדבר מלמות, יום שבנות ישראל חולות בכרמים וכל הזיווגים, יום שכולו אהבה וחסד ורחמים, ביום שמשפיע שפע גדול שתשש כוחה של חמה, שהעץ הערה זה היסוד של החמה, ואז גם העץ הערה נחלש. אנחנו עומדים, מה שנקרא, קרוב ל-40 יום, ממש 45 יום לפני הימים הגדולים, הימים הנוראים. אז באמת, לפני שנתחיל ונאמר כמה דברים מאוד, אז רציתי קודם כל להודות לך, הרב קר, על המסירות נפש המיוחדת שלך, ועל הדבקות במטרה, והקידוש עם שמיים, והאכן, המתק שפתיים, והאכן במילים, איך שאתה מביא את הדברים, וכן, בחסד, וברווח, מה שנקרא. אז באמת אשרי ילדתך שתמיד תמשיך לזכות הרבים, ובכוח ובריאות ובנחת, ונרבה סייעתא דשמיא. אמן. אמן ואמן. אמן ואמן. תודה על המילים החמות. כמובן שזו זכות שלנו להיות השופר בקו הקדוש הזה, להתריע נגד המתועב אליעזר ברלנד וכל תלמידיו עושה דברו, שהם גם מסוכנים לא פחות ממנו.
ובאמת עשינו, שאולי הרב יספר לנו למאזינים, קודם כל ככה הקדמה, רקע, מתי פעם הראשונה שפגשתם את יבו, איך הוא היה זה שקירב אתכם לאותו מנובל ברלנד, באיזה שנה זה היה, האם ראיתם כבר אז דברים מוזרים, דברים תמוהים? אז קודם כל, זה שהיינו בישיבה, ואמרו לי בישיבה, בישיבה גדולה, אז אמרו לי שיש ארגון, אז קראו לזה ארגון. והארגון הזה, הם היו הולכים בליל שישי, שמעון הצדיק, הולכים לשדה, וביחד, זה היה כזה, זה קראו לזה הארגון. וככה הוא היה מיועד לקרב בני ישיבות, וזה, בגדול, יבו היה אחראי על זה. באיזה שנה אנחנו מדברים? איזה שנה? זה מדובר בתשנ"ח, תשנ"ח, נ"ח, תשנ"ט. זאת אומרת, זה לא פה לפני נ"ח, היום אנחנו פ"ד, זה מעל 20, כמעט 28 שנה. נ"ח אנחנו, זה היה בנ"ח נ"ט. שנת נ"ח נ"ט. וזה בעצם ארגון, שהיה שייך לשובו בנים, אם אני מבין. נכון, זה היה סניף שישוב, כן, בהחלט. עכשיו, בעצם, זה היה ככה, אני תמיד הייתי בתפילה והלכה ומסדרים, והייתי כבר אז בישיבה קטנה, הייתי מעביר שיעורים בחפץ חיים, בשמירת הפה והלשון, ברוך השם, תלמידים בישיבת צאן, הרגע שלמדתי בירושלים בישיבה, גם שם היה, ותמיד הייתי מבקש, תמיד מבקש קרבת השם ותפילות, וגם בתוך הבית היינו קוראים בברסלב, אבא שלי תמיד שיהיה בריא, אמן, אבא שלי הצדיק, תמיד היה מביא ספרי ברסלב הביתה, והיינו לומדים, היינו קוראים סיפורי מעשיות באופן תמידי בשבת, אני מנהג בבית, שסיפורי מעשיות אנחנו קוראים בשבת בבוקר. אחרי זה נודע לי שגם בתוך ברסלב ככה היה המנהג, אבל ככה זה יצא אצלנו בבית, שאחרי תפילת שחרית, בבוקר היינו לוקחים סיפורי מעשיות וקוראים בו, ולומדים איתו. זה היה מדהים, ככה להסתכל על זה. זאת אומרת, נשמנו וספגנו את קדושת רבנו בבית, בלי שנדע שזה ברסלב בכלל. ככה זה היה באווירה בבית אצלנו, בתור ילדים. ואז שאתה בא לישיבה, בפרט שאני גדלתי בצה"ל, אז החסידות הייתה נושם אותה, בפרט שזה חסידות עם תורה, חסידות עם גמרות, עם לימודים, עם סתרים, עם תוכן, ועם דגש על התורה. אז שבאנו והיה יראת שמיים גדולה, הרבי מצאנז עליו השלום, הוא היה דבוק בתפילות, היה דלג ברבנו הקדוש ברמות שאפשר לתאר, הוא היה, אפשר להזכיר את רבנו, היה קם בלא רגליו, ואומר, מביא השם רבי נחמן מברסלב, והיה, כשהרבי מצאנז הספיד את ראש הישיבה, הרב שמרלר, אז הוא אמר, ממש בהספד, שאצל אבא שלי בבית, רבי נחמן היה גדלנו עם רבי נחמן בבית, כל הזמן היה אומר, לא היה כמעט יום שהוא לא היה מזכיר את הסיפור שרבנו היה אומר לבת שלו, מה, אם עכשיו אני אהיה בחדר שני ותקראי לי, אני לא אשמע אותך? אז הוא אומר, בטח שאני אשמע, הוא אומר, אותו דבר שאני נפטר מן העולם, אני בחדר השני ואני שומע אותך אותו דבר. ההבדל הוא אם אני פה עם הגוף, ואחרי שאני אפטר זה כמו מחדר לחדר. ככה רבנו אמר לבת שלו, אז רבי מצאנז עליו השלום, היה חי את זה בבית שלו, בכזה שהוא כל יום היה מדבר מהסיפור הזה, וככה סיפר הרבי מצאנז בהלוויה של ראש הישיבה הרב שמרלר, שהוא היה מעל 50 שנה ראש הרב מצאנז, אז בהלוויה שלו, הרבי מצאנז שליטה של היום, הוא הזכיר את זה שבהלוויה שאבא שלו, גדלנו עם רבי נחמן בבית, לא היה יומיים שאבא לא היה מזכיר את זה, בתוך הבית, שרבי נחמן בסוף אמר שאצל הצדיק, ההסתלקות מן העולם זה כמו מחדר לחדר. זאת אומרת שאדם דבק ברבנו הקדוש, זה רבי חי. אתה לא רואה אותו כביכול, אבל בחדר השני, הוא שומע אותך. רואים את זה, זהו, זה דבר טלפלוט, דווקא אצל רבנו, זה חסידי ברסלב. זה סיפר רבי מצאנז. עכשיו, אני גדלתי באווירה הזאת. כשבאתי לישיבות, אז הנפש לי מאוד השתוקקה. לקרבת השם, ולהתבודדות, ולא היה את זה בישיבה, שהיה איזה ארגון, זה היה כמו, אבל הארגון, ואז, היינו חזקים עם הארגון, אז הוא משך אותי באופן אישי לאותו אחד.
רגע, בעצם יבו בעצמו היה מגיע לישיבות, ולוקח לישיבות של בחורים, ישיבות של בחורים ליטאים, ישיבות של בחורים ספרדים, ומושך משם בחורים, ומקרב אותם לרבו המתואר אליעזר ברלנד שם מרכב. בגדול כן, אבל כן, אי אפשר להגיד שלא, כן. אבל הארגון עצמו, זה היה ככה, היו מביאים שיעור, היו מביאים איזה רב משיעור, שמה שייתן כמו לקוטי מוהר"ן, אחרי זה היו שרים, עושים תיקון הכללי בשמעון הצדיק, ניגונים, אחרי זה הולכים איזה חצי שעה לשדה. בניגונים עצמאיים, תיקון הכללי בניגונים עצמאיים של ברלנד. כן, בטח, זה היה מ-10 עד 12 וחצי, משהו כזה. עכשיו, זה מדבר פה לפני 24 שנים אחורה, 26 שנים אחורה. אז בזמנו, זה לא היה נראה כלום. בפרט שאני בהתחלה, היה יותר, לא הייתי, כאילו זה היה בשבילי מתאים מ-10 עד 12 וחצי, שהיה זה נסדרים, זו שירה גדולה, ולא הייתי נמצא בשיעור, הייתי בא מיד לארגון, זה אחד מהישיבה שהוא משך אותי, הוא אמר לי שיש כזה דבר. אבל פגשתם שם את יבו בעצמו? כן, בטח, הוא היה כאילו הרוח המחיה, הוא היה זה, אבל הוא היה מבחוץ, אבל הוא זה שהוביל את הכל, כביכול. הארגון היה בא יותר לשמעון הצדיק, אחרי זה בשדה, אבל בשבילי זה היה פתח שהחלתי ללכת לשדה, החלתי פה. עכשיו, ככה, ואז הוא כביכול ניסה כל הזמן למשוך אותי בדיבורים. היה מדבר איתי ופה ושם, ואז קיבל לי את הישיבה ותעבור ופה, ואני עם הכיסופים שהיו לי, ועם כל ההכנות העצומות שהיו בי וכל הדברים, הייתי גם ככה מתפעל לשעות על זה. שהוא הביא אותי, שיום אחד היה ארגון וגם הוא הגיע. זה משהו שהתקבצו כמה ארגונים ביחד, כמה ישיבות ביחד, גם עם התלמידים של שובו, ואז היה כמו שהארגון שלו התקבץ ביחד, ואז הוא גם היה שם. והוא דיבר, הוא בעצם היה הכי חשוב שם, הוא זה שדיבר? מי זה הוא? יבו. לא, ברלנד. היה שם בזמן. הביאו את ברלנד בעצמו, עשו כינוס לכל הקבוצות מכמה ישיבות, והביאו את ברלנד בעצמו. כן, זה הארגון החבורות שהתקבצו ביחד. זה היה בחנוכה, לא זוכר בדיוק מתי. ואז, ודרך זה פתאום, שזה כביכול, ראיתי אותו, ואז עוד הפעם הדמיונות שלו, הוא היה מספר סיפורים, כאילו, ומושך אותנו כביכול, וכל מיני דברים שהם לא התחילו ולא, כל מיני דברים של שקרים ורמאויות. ומה המטרה? המטרה זה שהבחורים, אותם בחורים מישיבות ליטאיות, ישיבות ספרדיות, יעזבו את הישיבה ויגיעו ללמוד בשובו בנים? אז לאו דווקא, אבל לקרב אותם בסופו של דבר הרבה, זה מה שקרה להם. שהם התקרבו לשם, ואז ברגע שהם התקרבו לשם, גם אוטומטית גם מנסים להציע להם כל מיני שיתוחים שם. זה מה שקרה גם לי בסופו של דבר. אבל לא משנה, זה היה התקופה שניסו ככה לשדך וככה גם לקרב, והרבה נפלו מזה. המון, אני זוכר אחד שהיה בחור, מה זה צדיק, מה זה הכל, ואז הציעו לו איזה שידוך של בחורה לא עלינו שהתקלקלה, ולא ידעו שהתקלקלה, אבל כן ידעו והסתירו. והאמון שראש הנקרא אותו יבו נתן, שכל מילה שהוא אומר זה מה שנקרא שקרים ורמויות. אז בתור בחור תמים שמציעים, אז אם הוא מציע, אז ודאי שזה אמיתי. ואחרי זה נהיה משבר, ואותו בחור גילה דברים נוראים, ומזעזעים שבכלל הייתה דתייה, וזה, ממש, 8 שנים נהרסו לו החיים מזה, עד שהוא מצא שידוך, התחדם, עכשיו הוא ידור שם עם משפחה, עם ילדים, אפילו מחתן כבר, אבל ממש זה שחק אותו, הסיפור הזה של 6 שנים עד שהוא מצא שידוך, והנעורים שלו, ממש לקחת בחור בן 19, יצא לו אחת שבכלל לא דתייה, ושנפלה, וזה כאילו התחזקה, והוא בכלל חרדי. שם ורחם. אתם ראיתם קשר אישי בין יבו, שם ראשי מרכב, לרבו ברלנד באותו זמן? אז לא רק קשר אישי, זה היה בולט מאוד, בולט ברמות שאי אפשר לתאר.
ואז היה איזה קטע מסוים שזוכר שלמדתי בישיבה, למדתי, ואז פתאום הוא אמר לי איזה משפט שאמרתי לו, תשמע, אני רואה פה דברים מוזרים, אני רוצה לעזוב ללכת לרב אחר. רגע, זה סיפור שכבר עברת ללמוד אצל שובו בנים? כן. וכשלמדתי שם, פתאום אני קונה דברים מוזרים, כאילו שקרים ורמויות אצל ברלנד עצמו. דברים שהוא בעצמו משקר, ממש משקר. היה אומר לי, אני בא אליך הביתה ב-9:30 בבוקר, אני בא אליך, תחכה, תכין, אני בא אליך הביתה. טוב, אני מספר לאותו יבו, ככה הוא אמר לי, שהוא יבוא אליי הביתה. הוא אומר לי, לא, זה סתם אומר את זה. אז אמרתי, מה אתה בן אדם? מה? אני כביכול אוחז ממך עולמות, אתה בא ואומר לי, אני אבוא אליך הביתה ב9:30, תכין לי את הגמרות, בסדר, אני בא אליך הביתה. אז אמרתי, מה, מישהו גם מפגר על הראש, מי ביקש שתגיד את המילים האלו, מה אתה רוצה ממני בכלל? כאילו, מה הקשר? אתה כאילו צדיק, אתה איזה צריך שמשל בכלל מחשבו, כל נואף וגוזל ורוצח, אבל מה אתה רוצה מבחור בן 18, עכשיו אני בא אליך הביתה. אבל מה קורה? זה השקרים האלו, זה כל זה אדם שקרן, הוא סתם בלבל. ואז פתאום אותו שמשל קרב יבו אומר לי, אתה יודע, שכאילו אמרתי שאני רוצה ללכת לרב אחר, אז הכרתי איזה צדיק שהוא היה גם מקרוב לברסלר, אמרתי, יאללה, זה אותי, מהמפקלים האלו פה, מהשקרנים והרמאים האלו, וזה המשוגע הזה. אז הוא תמיד נלך, הכרתי איזה חכם ספרדי, שהוא גם מקרוב לברסלר, וצדיק, הרב עבדי, ממש, צדיק. וזה אמרתי, שמעתי ממנו שיעורים, ואז אני בתלמוד שלי, שהיה בו גם איזה, כאילו, שהוא לא שקרן, החלק, אז הוא אומר לי, אתה יודע מה הוא אמר? כאילו, הוציא שם רע על אותו רב, הוא אומר, לעשות את העבירה הזאת והזאת, זה מצווה הכי גדולה מכל התורה כולה. אז הוא אומר לי, אל תגיד את זה לאף אחד תגיד שככה אמרתי, כי אני יודע, יש לי עדויות שככה הוא אמר, יש לי עדויות. עכשיו שאני שומע את הסיפורים האלו, שיעבו יימח שמו וזכרו את כל הרמאויות והשקרים והגזלות והעבירות של יהרג ואל יעבור, שהיה שם שמו בר מינן, איך אמר ראובן עקר עליו, תלמיד המחכים את רבו, עשה תועבות שעלה על כל תועבות רבו. ככה ראובן עקר, העיד בתועבות שהוא עשה, היעבו הזה, רמות, אתה יודע מזה שהוא רושם כאילו תלמידו של הרבות, הוא היה שם אולי שבוע באותה ישיבה, כן, אפרה לפומי, כן, תקליט הידוע שלו. והם עשו, כבר לפני למעלה מ10 שנים הוציאו הכחשה, יפה, אבל הוא, וכל מיני דברים שאין להם לא שחר, לא ריח ולא שום דבר. אבל מה שכן, הכוח שהם היו מנסים זה היה כביכול לתת רגש. הרי מה בחוץ היה רוצה? תפילה זה חיבור, זה דבקות. היו כביכול מכניסים רגש, וואי, אתה, איזה יופי, אתה, כאילו נותנים לך תוקף של רגש, תוקף של, כאילו, אנחנו איתך, אתה תצליח, כל מיני, הכיתות למיניהם יודעים לקחת את האדם שהוא בדרך כלל רוצה חיזוק, חסר לו את המילת עידוד, או את החבורה ביחד, אז הם היו תופסים את זה, והם בכיתות יודעים לקחת את הרגש, לתת רגש, כאילו יחס, ומילים טובות ומעודדות, זה כאילו אתה, ואחרי זה, שהיו רואים שזה לא, ובשביל לתפוס אותם, היו גם נותנים מה שנקרא בזיונות, מה שנקרא עקיצות, אפילו בעקיפין, שאז אתה עכשיו תלוי, אתה יכול לומר מה, אני תלוי אבל בהתחזקות, בחיוך, במילים הטובות, וככה לומדים את הנושא, איך לערוב ואיך לתפוס את הנשמות האלו, את התמימים האלו, ואז מילים טובות, ואחרי זה מילים עוקצניות, ואז אתה כבר כאילו כמו תלוי בו, ואז אתה רק מחכה למילה טובה שלו, ולמה אתה ככה, אני נותן לך את כל הלב ואת הכל, וככה זה נהיה קו ולצורים, בר מינן, בקצר השם ישמור. וזה מה שנקרא לקחת את הנשמות התמימות ולשאוב אותם לאינטרסים השליליים ובעלי התאוות האלו ובעלי המידות הרעות והמשחטות. ובאמת, ליבי על חלליהם מים על הרוגיהם. עשרות משפחות, זה עשרות בחורים שממש החיים שלהם נהרסו, ממש נהרסו. חבר'ה, באותה תקופה
היה לך קשר אישי עם יבו? למי? לך. לי היה קשר, אני הייתי נקרא החבר הכי טוב של יבו. זה היה ידוע גם בכל שוב בנים, שאני הבן אדם הכי מקורב בעולם של יבו, לא יותר ממני, זה דבר ידוע. ואז באותה תקופה אני ראיתי עליו דברים די מוזרים, ממש, אבל אני הייתי תמים, הייתי ממש כאילו כמו תמים לגמרי, לא מתעסק עם שום דבר, רק בעבודת השם, אז בתפילות. מה למשל גם דברים שהוא עובר על הלכה? לא מתפעל במניין, לא מקפיד על מניין, קם מאוחר, משקר, שהוא היה שנים, אני אומר כל הזמן, אני במשך שנים, כל הזמן הייתי בתפילה בנס אצל הרב חיים קניבסקי. שנים, כך הוא היה נוהג להגיד, אני שנים התפללתי אצל חיים קניבסקי. שנים. עכשיו, אתה תמים, הוא בן אדם שהוא כאילו מאמין לו. אבל שנים, אולי יום-יומיים, אולי חצי שבוע היית שם, אולי כמה ימים. והוא היה אומר שבן אדם הוא תלמידו המובהק של הבחיים של הסטייפלר. הוא תלמידו של הסטייפלר. אתה יודע, אז בשביל לקנות לו, וגם אז מי שיודע בפנים את התמונה, איזה תלמיד, איזה הבחיים קניבסקי היה זה משוגע אמיתי, פעם כמה שאלות קטנות במשפט ברורה, שאלות הכי פשוטות, כמו איזה חברותה של הסטייפלר. גם אבל זה אחד השקרים הגדולים בתולדות שובו בנים, על יפה. חברותה של ברלנד בסטייפלר. כן, זה דבר שלא היה, אבל מה, זה כאילו יכול לקנות, עכשיו לך תוכיח, לך תבדוק בזה, ועכשיו הוא מחכים, הוא אומר שאני, הוא אומר ביבוא, כביכול אומר שהוא שנים בנצת, במניין של רב חיים קניבסקי, רמאי שקרן, שקרן ברמאי. בשובו בנים כולם אהבו אותו, כולם כיבדו אותו באותם שנים, את יבוא? היה, אני אגיד לך משהו, זהו, היה איזה קטע מעניין, אני זוכר את זה כמו היום, בלי להזכיר שמות, היה איזה מנהל תימני, בלי להזכיר שמות, שאז הוא היה מנהל של שובו. בזה אני זוכר כמו היום, שהוא היה נכנס לישיבה ומסתכל לכל הכיוונים, שאותו מנהל לא יראה אותו. אם הוא היה רואה אותו, היה מתחבא, מחכה עד שהוא יצא, ואז נכנס. אז אני אומר לו, תגיד, גם אתה מתחבא ממנו? הוא אומר לי, שמתי לב שאם הוא היה רואה אותו תימני שהיה אז מנהל של הישיבה, אם הוא היה רואה את יבו, אני אעשה אותו מכל המדרגות. אתה לא נכנס, לא דורך פה. עכשיו, זה היה בעיניי נורות אדומות, למה הוא כזה, למה? אבל היום אני מבין בטח מה השאלה, רימה, שהוא היה מנהל כזה, מנהל תימני, בלי להזכיר שמות, איך קראו לו. אבל אז אני בתימות לא הבנתי, אני תמיד היה כזה. אז התפקיד של יבו בעצם, התפקיד של יבו באותם שנים זה בעצם לעשות מיסיון, למשוך בחורים ולהביא אותם לברלנד. כן. עכשיו, זה היה בשבילו בית ספר, בשביל המיסיון שלו, בשביל שהוא אמר, אחרי זה הוא ראה את כל הדברים, אמר, מה לי? אני אקים לעצמי גם הוא ראה את השקרים של ברלנד עצמו, אז הוא משקר, הוא ראה את זה כל הזמן. אז הוא אמר מן ככה, הרי השקרים של יבו, הם היה לוקח גם את הבחורים, ומעביר אותם על שם איזו ישיבה, ולוקח את כל הכספים, אז היה הרבה כסף שנותנים לכל בחור. כמו היום שלוקחים את כל הדתות והכל, אז היה הרבה כסף שהם נותנים. אז הוא היה גם יודע לעשות רישום של בחורים שהוא עזבו והיה עושה את זה. הוא למד דרכי גנבות וגזלות, מברלנד, והבנתי שהוא היה עושה גזלות בישיבה, דברים מזריעים. ממציא סיפורים, היו לוקחים בחורים בכל הארץ כל הזמן, ועם העלון שלו, של המתיקויות למיניהם, וככה, ודברי תורה שהם בהם לא טעם ולאחר, כל אפיקורסות, הכל דברים שהם מהבטן, אבל אני מודה לברולם שזכיתי לא להיות שם בכלל. לא להיות, רק מה שנקרא לשמוע מרחוק. אבל למעשה הוא פתח בדרך עצמאית, הוא לא נחתים את המאוחר, יבו פתח בדרך עצמאית אחרי שנחמן ברלנד בעצם סילק אותו. ראו שהוא תופס
כוח ושובו בנים, ונחמן ברלנד באותה תקופה, שהוא היה השולט בקהילה, והוא עשה את החלוקה לקהילות, א', ב' וג', הוא דאג אז לזרוק את יבו. ואז יבו הלך ופתח את הישיבה שלו. ולמד את כל דרכי השקר, את כל דרכי הרמאויות, שאני גם ראיתי את זה עליו, בפרט השקרים של מעבירות מצוות. זה כבר אז, עוד לפני שהוא פתח את הישיבה, אז הוא כבר היה לו את המנהג הזה, שהעבירות הכי גדולות יש תיקונים, וזה מצווה הכי גדולה. וזה כבר אז. וזה גם אז, בעצם בשנים שעוד, לפני שהתועבות של ברלנד נתגלו, כבר אז זה ככה דברי שבתאות. כן, את האפיקורסות הזאת, הוא למד את זה אך ורק מאותו מתואר שמש המרכב. אך ורק הוא למד את זה ממנו. והדרכים של הרמאויות והשקרים שהוא עשה בבית התפלה שלו, מה שהוא עשה שם, זה דברים שתסמרנה שערות ראש, צריך לבכות, ממש לבכות בכי גדול. אני בעיקר, ממש, יש איזה יהודי, ממש, סיפרו לי שהבן שלו נכנס שם לישיבה וחיתן אותו בלי האבא, ואבא בוכה בחיות, ומתעלם מקיומו של האבא, לא צריך אותו, ובטח היה יודע לתפוס אותם, כאילו כנראה מהרגשות והדיבורים והכספים וכל מיני דברים שלומדים את זה, אלו שהם ראשי כתות, איך לתפוס את הרגש, ואחרי זה עם ההשפלות, ואז שכל הזמן שהוא תלוי בך, ולערער את הביטחון העצמי בעיקר, לערער את הביטחון העצמי. יש כל מיני דברים ושיטות איך לערער לבן אדם את העצמאות שלו, את הביטחון שלו, וכל מיני שיטות של לתת אמון ושקרים, זה שיטות שלומדים אותם, אלו שהם מנהלים כתות. הולכים לפי הדברים האלו. אז הוא למד את הנושא הזה בעיון, בצורה מקצועית. כבר היה לו בית ספר וסטאג' עם הארגון הזה. ואז הוא כבר ואז הוא בנה את הכבר. וגם היה לו ממי ללמוד. היה לו ממי ללמוד מפרלנד. היה לו מה שנקרא מכרה עם התלמידים עצמם של דרך הארגון. וזה מה שנקרא ניתח את העגל, ועשה אותו עובד עבודה זרה. אמר, אני אעשה את עצמי, עשה את עצמו עבודה זרה. שהוא והכל סביבו, ועניינים, כמו שמובא בקונטרסים והעדויות שהגיעו לרבנים, כבר עשרות שנים, מזעזעים, מסמרי שיער, ברמות שלא יאומן כיסופר. דברים שצריך על כל, ומדובר פה בעשרות על בסיס יום-יום, דברים נוראים ואיומים, למשל, מה שסיפור שחמץ בפסח שם שנים היה חמץ חופשי בישיבה, שם מזלזל בשבת, מזלזל בחילולי שבת, מזלזל בקריטות, מזלזל בדברים שכל יהודי שאומר תורה מצוות הכי פשוט נמצא, אצלו זה היה ליצנות, בכלל לא, ודיבור, איפה הגיע לו כל זה דברים מדהימים. אני זוכר אחרי כמה שנים שהייתי באומן, ברוך השם, ופתאום אני רואה אותו בשעה 8:30 עם איזו קבוצה של כמה בחורים, אני אומר, בונו של עולם, הרגשתי כזה פינופת נודפת מהבן אדם הזה. מה זה? אמרתי, איך הוא נפל? אבל זה היה אז שעוד היה נוסע לאומן, לפני הרבה שנים. עד 20 שנה, 18 שנה. כן, אחר כך הוא הפסיק. באיזה שלב מסוים הוא כבר... בטח, כי אי אפשר להיות עם רבנו באמת. רבנו הקדוש. בדיוק, הוא כבר לא קשור וזה, והיום אתה רואה את כל התועבות, את כל הדברים הנוראים. כי באמת להיות, פה גם נמדד המדד. לאדם, בשביל להתקרב לרבנו הקדוש באמת, ולהתקוטט תפילות באמת, ולהלכות באמת, הוא צריך להיות עם אמת. צריך להיות עם אמת, ואדם שהוא עם אמת, אז האמת עצמה שומרת עליו, כמו שכתוב בתנת אליהו. אדם שהולך עם שקר, יש לו מלאך של שקר שמלווה אותו. אדם שהולך עם אמת, מלאך של אמת מלווה אותו. אדם שהולך עם שקר ואמת ביחד, אז יש לו מלאך של שקר ואמת ביחד. ואדם שהוא חי באמת לאמיתה, ולומד תורה יומם בלילה, ולא סותר, וקראת עם הקדוש ברוך הוא, ולומד שולחן ערוך, והולך עם השם באמת, אז הקדוש ברוך הוא בעצמו מלווה אותו. בדרך שאדם רוצה ללך, זה משהו מדהים, זאת אומרת, אבל זה מזעזע, שאם אדם הולך עם שקר, אז יש לו מלאך של שקר שמלווה אותו. אבל האמת שזה לא מפתיע, שככה בסופו הוא זרק ועזב
כל דרך רבנו הקדוש, לא שהוא אי פעם היה קשור לדרך רבנו הקדוש, אבל זה לא פלא, כי באמת אפשר להגיד שמעולם הוא לא התקרב לרבנו הקדוש. הרי הוא התקרב לברלנד. ברלנד, אין שום קשר בין ברלנד לבין ברסלב, אז לא פלא שאחר כך שהוא פתח דרך עצמאית, הוא גם החליט שהוא לדבר חס וחלילה דיבורים נוראים נגד רבנו הקדוש ונגד דרך רבנו הקדוש. זה לא פלא. נכון. הוא מעולם לא דרך על מסתן דרכו של רבנו הקדוש. אין פלא בכך. זה נכון מה שאתה אומר, אתה לא יודע עד כמה, באמת לא היו ממנו אף פעם שיעורים בליקוטי מוהר"ן, הוא כאילו לו מה ללמד, הוא אף פעם לא היה מלמד את זה, הוא רק היה לו עניין עם תפילין וכל מיני דברים שתהיו סביבו, רק סביבו, והיה לו בחשדנות על כל מי שטיפה לא מתבטל אליו לגמרי, היה לו מין כמו חולי גדול מאוד, חולי של מה שנקרא, מעבר לחולי של גאווה, אבל חולי כזה שמשהו מחליט, משהו מרגיש, משהו רוצה ששייך אליו, אז הוא לא באמת שום דבר, לא את השם, לא מצוות, לא שום דבר, כלום, אין עולם. ובשביל לקנות את זה, משקר, מרמה, דוגמה, שהוא שנים היה להתפלל במניין של רב חיים קניבסקי כל יום בנץ. עכשיו, אני יודע מה זה להתפלל שנים בנץ. אני גדלתי בבית עם סבא שכל יום אני מתפלל בנץ. אני יודע איך נראים יהודים שהם שנים מתפללים בנץ. אז הוא אומר, מה? אז כאילו, אני לא במחשב שלי, אז מה, אני עומד פה מול בן אדם שהוא שנים מתפלל בנץ של רב חיים? אז זה בן אדם שהוא, וואו, מה הוא נושם, מה הוא מרגיש, כי אני יודע איך נראים הצדיקים האלו. בקריית צאן יש מניין של נץ, אתה רואה שם פנים של מלאכים, צדיקי העולם, אתה רואה איזה קדושה יש עליהם, אנשי נץ יש להם אור גדול על הפנים שלהם, זה אפילו מישהו לא חסיד ברסלב, כל השכם, החסיד ברסלב שהוא שנים מתפעל בנץ, אבל שאתה מתפעל רק בנץ, ואחרי זה אתה קולט שקר וחז"ל, איזה שנים, אולי פעמיים, אז אתה רואה אדם שהוא השקר אצלו, זה בדם, זה בכלל בלי להתפעל, זה פשט אצלו השקר. השקר אצלו, זה כאילו לחיות שקר. זאת אומרת, זה קליפה הזאת. זה לא נתפס. זה ההבל פה שלו מפתיע. והאם אתה זוכר בתקופה הזאת שהוא בעצם היה ראש חבורה שם, בשוב ובנים? אגב, באותו זמן קראו לו נתן יבו. ברלנד גם סינה לו את השם? נכון, הוא קרא לו נתן, נכון, נתן. השם שלו זה מנחם ברוך. זה השם המקורי שלו. נכון. ואני עוד דבר זוכר שאשתו תמיד הייתה צועקת עליו. הייתה מצלצלת בו כזה, הוא היה בא הביתה, אני זוכר, הייתי לפעמים בא אליו הביתה, פה ושם, זה אני זוכר, אשתו לא הייתה מכבדת אותו. היא לא הייתה מכבדת אותו, זה אני זוכר את זה כמו היום. וכזה, לא... כנראה היא ידעה את האמת. היא ידעה את האמת מאחורי כל ה... בטח, כן. מאחורי המסכה. נכון, וגם יש לו כמה בנים שממש היו... ממש התביישו ממנו מאוד התביישו ממנו. מאוד. וזה למרות המעמד המכובד שהיה לו באותו זמן בשבוע בנים. כן, בטח. היום אני יודע שכמה בנים שלו מתביישים, יש להם, לא יודע, מבטאת בכלל, אבל יש לו כמה שממש... רגע, אז קראו לו, אז הוא בתקופה הזאת של הארגון, הוא הפדעה בתור נתן יבו? כן, נתן, קוראים לו נתן, כן. אחר כך הוא לא השם המקורי שלו, שהוא עזב את ברלנד. כן. רגע, ואתה זוכר, אבל באותו זמן שהוא היה בכל חבורה שם, אתה זוכר מעמדים שברלנד קירב אותו, ברלנד דיבר בשבחו? יש כמה הקלטות כאלו כמובן, אבל... בטח, מה, אתה יודע, אני זוכר, הוא אמר כמה פעמים, ברלנד אמר כמה פעמים, כל הארגון שקם, הוא אמר את זה מול כולם, כל הארגון שקם, והכל זה בשביל להביא אותי. הכל זה בשבילי, כאילו בשבילי, אני. הוא אמר את זה מפורש כמה פעמים, מול כולם. כן, גם ברלנד היה כמה. היום אחד, אפילו נחמן בנד אמר לי את זה, מה הוא רוצה ממך? הוא שעות שלמות עושה עליך שיעורים. זה ברלנד דיבר בעצם עליך. אפילו נחמן בנד אמר לי כמה פעמים, מה אבא שלי רוצה ממך? הוא עושה עליך שיעורים שלמים, שעות שיעורים שלמים רק עליך. הוא אומר, אני לא יודע מה אבא שלי מדבר, מה הוא רוצה ממך? מה הוא עושה פה? למה? כן, אבל אני שואל, האם אתה זוכר מעמדים שברלנד דיבר בשבח של יבו? יש כמה הקלטות כאלה. בטח. ודאי.
אבל זה אני זוכר כמו היום. היה יושב לידו, וזה ממש... כן, כן, כן. כן. אתה יודע, תדע לך, אני בתמימות התקרבתי בזמנו. ואני זוכר שעשיתי תפילות, אני אישית, אני לקדוש ברוך הוא תפילות, שעוד שאי אפשר לתאר אותם, כי אני למדתי, אני הייתי הבחור היחידי, הכי צעיר שלומד בשוב ובנים. אז לא היה מושג שבחורים ילמדו שם. אני חצי שנה שלמה למדתי שם. ואיכשהו, איך היה לי איתה, הייתי חברותה עם אחד השפירות שם, והוא נתן לי את החדר שלו האישית, ושם אני ישנתי גם קצת. אז ואז זה היה משהו חידוש גדול, כי כולם היו אברכים מבוגרים, ואני הייתי הבחור הצעיר היחידי שם, ממש צעיר, 19, 18, וחצי 19. אז אני זוכר שהתפללתי תפילות שברלנד יבוא לעיר העתיקה. מה זה תפילות? לשם. ואז היה היסטוריה, שבמשך חודש שלם הוא בא כל יום לישיבה, והוא אמר, יש פה אחד שהביא אותי לפה עם אתה יודע, ואז הוא עושה שעות שיעורים עליי, שעות שלמות, שיעורים שלמים בשוב בנים, בשבתות, שעות. כביכול, לא יודע מה הוא רצה, ובשביל לקנות אותי כביכול. ובאמת מה שהוא עשה, סיפור בפני עצמו, וגם עליו, זוכר יום אחד שהוא הגיע לעיר העתיקה, ותבין, מי שילמד את ההיסטוריה, זה היה תפשים, אז הוא אמר, אפשר לעשות ספר עבה כרס מהמניות שיש לי להיות פה. אבל יש פה אחד שהביא אותי לפה. ככה הוא אמר את זה. תראה, אף אחד לא חולק שברלנד, שמה שאני קו, הוא אביא אבות התאומה, מחשף גדול מאוד, ואפילו שיכול לראות דברים. אף אחד לא חולק על זה. שיכול לראות דברים, ולהרגיש דברים, ומחשבות ועניינים, אבל זה הכל בכוח התאומה. זה כוח התאומה, אולי בשנים מהם, היום בוודאי כבר אין לו שום כוח. כל הכוח שלו תודה להם, תודה להם, כן. תודה להם, אבל תדע לך, הוא ידע לקחת בן אדם ולעבר בו רגשות ודברים שהיה עושה אותו משוגע לגמרי, מנוטרל, כאילו לא בן אדם, להוציא אותו מגדר אנושי, להיות מה שנקרא חצי זומבי כזה, לא בן אדם. אתה רואה פה לא בן אדם, זה לא יהדות, זה לא דרך ארץ, זה לא קדושה. היום אני מבין שככה לא אמור לראות, ככה לא נראים צדיקים, ככה לא... כי אתה לא יכול להיות ככה להיות בכזה מציאות. על מה להתפלל 3 שעות כל תפילה, 9 שעות להתפלל ביום, זה לא אנושי. ולעצום עיניים, וככה לראות איתה, זה סתה, כאילו דברים שהם קיצוניים ועבר, זה לא עבודת השם אמיתי, זה לא לחיות ענק במנהג דרך ארץ, בכל דרגה, בקיצור, אבל הוא... בפרט שנותנים את העבודות הקשות האלו, לאנשים שבראשית דרכם בעולם היהדות בכלל, בעלי תשובה טריים, שאחר כך חלקם השתגעו וחלקם נפלו לגמרי. עכשיו, אני לא הייתי בעל תשובה, אני גדלתי והייתי גם בתור בחור צעיר, הייתי רם ומעביר שיעורים בישיבות חסידיות בצה"ל, ואני העברתי שיעורים, וגם כשלמדתי בישיבות, אני לא התקרבתי לרבנו כמו בעל תשובה. הקרבתי לרבנו שהייתי נמצא במצב בעמדה רוחנית, תורנית מאוד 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 בסיסית, עם המון תוכן מצד מה שהיה לי ברוך השם. ואז עם הכלי שהיה לי, כאילו עם מה שהשם זיכה אותי, ואז שכביכול התקרבתי לישיבה עצמה, שזה הדבר בין הזה, כי אני הייתי עם המבוגרים, עם האלה שנקראים הצדיקים, הכי פרוסים, הכי איתם עצמם כביכול. נכנסתי להם מסלול שהוא 100% לא אותם. ואז באותה תקופה, זה אני זוכר, כמו היום, שהוא הגיע לעיר העתיקה, ואז אני שומע קולות ממש שימור ככה, אני מדבר, תברח מפה, אתה רואה שהוא משוגע לגמרי, תראה איזה בן אדם, זה לא נורמלי, איך הוא מדבר ורק מילים לא במקום, איך הוא אומר כל מיני, בכזה מזילות, בכזה, עושה כזה לצנות, כזה לא... זה בתקופה הזאת של החודש, בתקופה של החודש שהוא פתאום התחיל להגיע לעיר העתיקה? כן, ממש.
כי ראיתי גם את החסידים השוטים, איך שאחד אומר לבן שלו, כאילו, מה כל הכיסופים שלך? איפה הרב נמצא? מה הוא עושה? הוא נושם, איך יתרב? מה הוא עושה? מה כל החיים שלך? אמרתי, ככה זה חסידות, לרדוף, לעשות אלילות סביב בן אדם, זה, או שלמשל איזה אחד היה אומר, זהו, עכשיו הוא הגיע לישיבה, אז זהו, יש את המשליח, יש את הכל, לא חסר שום דבר, אין מה למדור. דיבורים שהם, אין להם שום קשר לעבודת השם ולקרבת השם. זה בקיצור שטויות ושטויות. לא באמת בכלל, מה דיבור? כאילו, איזה דיבור? מה? אז אני אומר, אז מה זה הפני אדם פה? מה, הם בני אדם? או שהם מפגרים על כל הראש? מה זה כאילו? אנשים מטומטמים נמצאים פה כאילו, מה? הוא הגיע, אז עכשיו כל הדיבורים שאני שומע מסביב, אני הייתי תמים לגמרי, לא מכיר את האנשים האלו. אבל אני שומע, אוזניים שלי שומעות. מה מדברים? מה עושים בלילות? זה היה תחילת ההתפקרות שלך לצאת משם? כן. חד משמעית, אבל כבר נקצרתי, כבר התרגלתי. כי מצד אחד כבר התנתקתי מהישיבות שלמדתי, וכבר התרגלתי למסלולים חדשים שבניתי לעצמי שם. אז זה לא היה. אחרי שאתה מתנתק לגמרי מהמקום מזה, אז עכשיו לאן תחזור? אתה חייב כביכול את ההדרכה. אתה חייב לקבל את ההדרכה. איפה יבו היה באותו זמן שאתה מדבר? הוא כבר עזב שם או שהוא עדיין נעזב? הוא היה כאילו כביכול כן ולא, לא וכן. היה מגיע לישיבה, מה שכן, אותה תקופה, הוא זה שהיה מחבש לי את הבגדים. זה כן, הוא היה לוקח את הבגדים שלי, וכשאתה מחבש לי, זה היה מביא לי את הבגדים. זה כן, כאילו הוא היה כזה דואג לי, והיה כאילו גם כשהייתי הולך למקום, הוא היה כביכול, כמו, לכן אמרתי שזה היה דבר ידוע, שהחבר הכי טוב בעולם שלי, זה אני. כאילו, כי היינו כזה מאוד מאוד ביחד, מאוד. הוא כבר פתח את הישיבה שלו? הוא פתח את הישיבה שלו? לא, אז עוד לא. אבל הוא בטוב בבנים כבר לא היה אותו דבר בעצם. זה כבר היה תקופה שפחות היה חזק. כן, זה חד משמעית, כן, זה פחות. ואז היה את מה שהיה שם, ואחרי את מה שעזבתי שם, ברוך השם, תודה לכל מה שהיה. אז אתה דחית לעזוב את שוב הבנים לפני שיבוא פתח את הישיבה שלו. כן, הרבה לפני. כן, לפני, חד משמעית, לפני. כן, לפני. מה שהיה שם, אני לא יודע בדיוק איך הוא פתח, מה קרה, מה הוא עשה. נחמן ברלנד דרך איתו, זה פחות או יותר היה סיפור. כן, זה מסתבר, כן, בטח. רגע, אבל במסגרת הקשר האישי שלכם, שהוא, מה שסיפרת, אתה ראית אותו פעם לומד תורה, ראית אותו פעם לא. מהדר במצוות? לא, בטלן, זהיר בדיבור שלו, עם מי לדבר, עם מי לא. גם אז, כשהוא היה בשיעור בנים, אז היה לו תפקיד כביכול להיות פה מפקח על הילדים של התלמוד תורה, כביכול, אני מדגיש כביכול במרכאות, ואז הוא מקבל על זה גם משכורת אפילו, אז זה שהוא כביכול מסתובב וכזה שומר על מפקח כזה, עובר בכיתות, כמו מפקח כזה, אבל ללמוד או משהו, הוא ולימוד, לראות אותו בספר, לראות אותו מלמד, איפה הוא ואיפה, הוא בספר, הוא היה כולו בדמיונות, רק כל הזמן מדבר על ברלנד בעצם, מדבר על השבח של ברלנד. שבח של ברלנד, או ספרים, או באמת אז בזמנו, כביכול היה חיי מוהר"ן, היה קצת מלמד, ואני זוכר קצת חיי מוהר"ן, אבל לא היה יודע לנתח, לא היה יודע, מה שכן היה יודע לקחת אנשים כאילו באופן יחידי לדבר איתם, באופן יחידי כזה, אבל בתור להעביר שיעור ולהעביר דברים, זהו רחוק. זאת אומרת, הוא ידע, אם הוא רצה להעביר שיעור שחצי ממנו זה היה נבוב, בלי תוכן, לא מרתק, לא מעניין, לא כלום, זה רק היה בגלל שפשוט
הוא לא יודע לקשור אותם, או בכל מיני מעשים שהוא היה, כביכול מעשים טובים שהוא עושה, או כל מיני דיבורים טובים שהוא היה מדבר איתם, כל מיני מזדהה איתם, אבל לא עכשיו שיש לו עכשיו איזה מה ללמד, איזה דברים, לא היה לו, מה ללמד ממנו וללמד היה רחוק מאוד. זהו, וזה דבר מעניין, בעצם הוא קיבל משכורת משוב ובנים, שוב ובנים העסיקו אותו בעצם. כן, העסיקו אותו, חד משמעית. העסיקו אותו, והוא, מכיוון שהוא היה, יש מה שנקרא בן אדם שהוא כמו מזהה את הפוטנציאל, רואה איך עובדים, איך הדברים מתנהלים, רואה את הדיבורים, אז הוא לומד איך לקנות אנשים, איך לגרום להם להיות כלואים, איך לגרום להם להיות תלויים בך. הוא למד את זה מברלנד, כי הוא ראה את זה הרבה. הוא היה נכנס הרבה לברלנד, הוא היה נכנס ויוצא חופשי? כן, אפשר להגיד שתקופה מסוימת כן, בפרט שדרך הארגון כן, היה לו כניסה גם בתקופה שברלנד היה סגור לקהל, כן, בטח, עוד לפני זה, בטח. כן, היה לו, חד משמעית. זה חד משמעית. כי למעשה הוא הכניס כוח חדש, שבבחינת ברלנד זה היה כמו אוויר לנשימה מבחינתו. שזה בחורי ישיבות האלה, אותם בחורי ישיבות. כן, ככה לבחורי ישיבות, מבחינתו זה, איך אומרים, על זה הוא חי, שזה מה שמביא לו, אז אם הוא הבן אדם הזה, אז ודאי, אז אתה יודע שבן אדם רוצה משהו להשיג הוא בעצמו, אז אני נותן, כמו עושה את הבן אדם אילים, אחי, זה נותן לך, דמיונו, ומדמיין אותך, מעלה אותך, אחרי זה קונה אותך, אחרי זה מפיל אותך, אחרי זה, בקיצור, כמו בעלי הכיתות למיניהם, מה שעשו, וזה על הדרך הכל בשם הצדיק, וזה כל השם הצדיק, כמו הרמאים והשקרנים. שאתה חוזר לרוב שמחי שאתה מתנתק משם, פתאום אתה מבין שהעיקר שהכל תלוי בו באמת, ולהתקרב לשם באמת, ולהתחנן לקבורונה וכיסופים, ומעלת הכיסופים לקדושה, ומעלת קרבת הצדיקים אמיתיים, ומעלת המילים הטובות, הכל זה להיות עם שכל פשוט, לא במופלא ממך, מעל הכל ראיתי היום, זה משהו, איך אפשר, בשם של הקדוש אמר, שלפני ביאת המשיח יהיו רוב המנהיג, יהיו הרבה ערב רב, מלא ערב רב. אז מה המדד לדעת מי ערב רב ומי להתקרב? עכשיו אתה בא, כביכול אני יוצא מישיבה עכשיו, הולך לדרך חדשה, אתה רואה איזה מנהיג, איזה מישהו, מה המדד לדעת שהוא אמיתי או לא אמיתי? המדד הוא אמת. אם אתה רואה שהוא משקר, יצא ממנו דבר שקר, דברים שלא אמיתיים, תברח ממנו כמו יש. ככה ראיתי כתוב היום, למדתי את זה. זה בעצם גם אצל ברלנד וגם אצל יאבו תלמידו, הם לא הפסיקו לשקר. בדיוק, השקרים והרמאויות היו בלי סוף. ההנהגות של שקר, דיבורים של שקר, פרסומים של שקר, שבחים של שקר. וזה, ברגע שאתה לוקח משהו ואתה עושה ממנו עלילות למשהו לא, אתה נותן אמון בדבר שהוא לא, אז השקר אין לו רגליים, אז אתה בעצם נהיה בלי בסיס, אתה נהיה חלול, אתה נהיה בלי התחזקות אמיתית, בלי כוח אמיתי. אז אתה משקיע במקומות לא נכונים, כי אתה לא אמיתי, משהו לא אמיתי, אז אתה משקיע בדברים גם לא אמיתיים, או בדברים לא נכונים, או שאתה משקיע יותר מדי בדבר שלא צריך להשקיע, או בדבר שבאמת צריך להשקיע, אתה בכלל לא נותן את הכוח להשקיע. תמיד, עכשיו אף פעם לא היה מעביר שיעורים בגמרא, שיעורים בהלכה, שיעורים איך ללמד שיעור בהלכה. בחיים לא היה בו מעביר שיעור. גם ברלנד אף פעם לא פתח שיעור בהלכה. שיעור נושא, בית יוסף, תוהו, שולחן ערוך, מה הוא אומר, מה דעת התת, מה סברה, מה פה. אף פעם בחיים לא. המערכת אמיתי, לא יודע איך ללמוד, לא יודע מה, דמיונות, עניינים ופה, אבל בתכלס איך להעביר שיעור פשוט. כמו שאתה עכשיו פותח תשובה בי העומר, תשובה בתשובות של יגרוס מוישה, אתה רואה פה תהליך אלוקי של אבונה, של פה, אתה רואה איך לומדים סוגיה, מה הוא אומר, ומה המסקנה. אף פעם הם לא היו שם. לא ברלנד שהם מרכב, ולא היה פה, לא קשורים לשם. אין להם שום הבנה מה זה משתבור, איך מה זה שלא במשתבור, איך לומדים הלכה, זה לא היה להם בכלל.
אז זה שקר. אני זוכר שהייתי באומן בפעמים הראשונות, אז אתה יודע, זה טבע בציבור, זה רבנו ולומד. אז פתאום הוא בא באוטו, פתאום נמצא מולי, והוא בא למשוך אותי לשיעורים של ברלנד באומן. אמרתי לו, מה אתה רוצה ממני עכשיו? אני רוצה ליד הציון, עזוב אותי, אני פה. ומה אתה מדבר כל האור של אומן, הכל זה הוא, מה ש... איך תותך... זה מה שיאבו אמר לך באומן, על ברלנד. כן, אמרתי לו, תגיד אתה... אחרי שעזבת את אומנים? לא, עוד שהייתי שם, לא, בהתחלה. אז הוא אומר לי, כל האור, איך שהוא מעביר. אמרתי לו, מה כל האור? איזה אור אתה מדבר איתי? אני פה בציון, תעזוב אותי, אני פה, כאילו, רמזתי לו, עזוב, אני חושב, תן לי ללמוד פה. אני רוצה לקבל את האור מרבנו בעצמו, עזוב אותי. רבנו הקדוש לא מעניין אותם, ברלנד מעניין אותם. בדיוק, מה זה גם עשה לי. זה גם עשה לי. עכשיו, מכיוון שאני כיבדתי, אני כביכול כיבדתי את הבן אדם, זה בן אדם שחברים, אתה יודע, אנחנו היינו גם חברים, כביכול, אמרתי מה, מעבר לזה שאני אדם חברותי, כולם, ברוך השם, שנתן לי את החן הזה, את החינניות הזה, שאני מתנהג כמו חבר עם כל בן אדם, זה בן אדם שהוא כביכול נמצא בין ילדים, בין אנשים צעירים, אנשים מבוגרים, מרגישים איתי חברים, ברוך השם, וזה האמת, זה עליו בחייבות התאריה. אבל אני אומר, כאילו תכבד, מה אתה רוצה עכשיו? אז פתאום אני הבנתי שהוא רחוק. הוא בעצמו רחוק בכלל מהנקודה של רבנו עצמו. רחוק מאוד, רחוק. שאפשר לתאר כמה רחוק. ואתה נמצא כביכול באומן. תשמע, הדברים האלה לא אותם מהחיים. אני מאמין שאנשים שמקשיבים עכשיו ושומעים, יעשה להם התעוררות אמיתית לבקש את האמת. לבקש את החברות האמיתית, להיות עם בן אדם לחברו. מזמנו החזוני שאמר משפט מזעזע, הוא אמר, מה הניסיון של האדם בעולם הזה? מה הניסיון של האדם הגדל פה, את העולם הזה, בלי פגע של אף אחד. לעבור את זה בבן אדם לחברו בצורה מושלמת. מי שמצליח לעבור את העולם הזה, בלי שאין לו עכשיו בצורה שלמה של בן אדם לחבר, זה השלמות שאפשר להשיג פה בעולם הזה. חזוניש, כך הוא מביא את זה באמונה בספר שלו. לעבור את העולם הזה, שאין לך, בשלמות של בן אדם לחברו. זה משהו פלא, כמו שבזמנו, כשמזר בנוירבך, הוא אמר, בהלוויה של אשתו, הוא אמר, אנשים מבקשים סליחה מהאנשים שלהם. הוא אמר, אין לי מה לבקש סליחה. כי כל החיים לא... זה דבר שאני זוכר בישיבה שאמרו לנו את זה, הסתעזרו הרבנים, אמרו, איך בן אדם? אבל זה לא שלא היה בין הזיקות, אבל הכל היה בדעתו שלום, לא היה שום קינה, שום שנאה. הוא אומר, אין לי מה לבקש סליחה. ותראה שהוא חי באותו בית של חמותו, עם אשתו שהיה דירה של 2.5 חדרים, אתה מבין? זה שלמות של אנשים, ואז אתה רואה אנשים כמו השם בקרב ברלנד, ואלו מצלצלים בגדולי ישראל. נותנים הרגשה שרק פה זה הצדיקים. וזה בזמנו אותו רשע, והוא היה אומר, אמרתי לו משמע, צדיקים, מה אתה מדבר? כאילו רק הישיבה הזאת היא הישיבה. יש את ישיבת נער שלום, ישיבת פונו מזמן, זה ישיבה של צדיקים. הוא אומר לי, לא, כל הלמדבק זה פה בישיבה. ככה יבו אמר לשובו בנים. ככה יבו אמר באותו זמן לשובו בנים. כן. כולם, מה כולם? אחר כך שפרץ משם, הוא אמר את זה לישיבה שלו. זה רק פה התורה, עכשיו אני אומר, אתה יודע, דברים כאלו שאתה בתור צעיר, ויש לך כאילו תמימות לקבל אמת, ויש לך תמימות, אז השקרים האלו חודרים לך למוח, כי אתה בא לקבל. אתה נשפק בשקרים, אתה נשפק בדעות הזויות, ואז אתה רואה את העולם בעין הרע, אתה רואה את כל העולם כלא, אתה לא מתייחס לא לגדולים, רק פה ורק פה, ואז אתה מאבד את העולם שלך, כי אתה מבטל את האחרים. זה ככה מתנהגת כת, שבעצם רק פה, ואז אתה מאבד את העצמאות שלך, מאבד את העין טובה על העולם, מאבד את המסחר, אתה לא נהיה סוחר, אפילו אתה רוצה לעבוד, העבודה שלך היא תלויה באותו כת, כאילו מה אתה לא, זה לקחת את העני של הבן אדם. אחרי זה לא פשוט הנושא הזה של פורסם של שקר וכל השקרים שגונבים את האמון לאנשים ולוקחים את זה לעצמם ונופים להם וגורמים לסון הרע לראות בעין הרע את העולם,
ובפרט את ההורים שלך, מרחיקים את האדם מההורים שלו והמשפחה שלו, ושגילו פה, אנחנו לא דואגים לך, אנחנו המשפחה שלך, ומהצד הם יודעים לקחת מהמשפחות את כל מה שמגיע, כי אנחנו הרי גם שומרים על הילדים שלך, וככה הם יודעים לגנוב והכל, השם ישמור, יודעים ככה לגנוב נפשות, ולגנוב בעצמם הכל, זה דברים שאם אדם לא יעבוד על עצמו, ולא ישתמש גדולי ישראל אמיתיים, באמת אמיתיים, אז לאן מגיעים? מפרסמים את החנצים ואת הרשעים. לאן מגיעים? מגיעים לגזלות, ללא תינה ולא תצרח, לזלזול בגדולי ישראל, זלזול בתלמידי חכמים, זלזול בשבתות, ומגיעים לכפירות. זה באמת דבר פלא שממש, אם לוקחים את הדברים שמתפרסמים עכשיו על יבו, אחד לאחד דברים שברלנד עשה. הזלזול הזה בגדולי ישראל, לדבר על אבות העולם, ועל תנאים והמוראים, ואחר כך על הראשונים, ככה בדברי חירוף וגידוף. גם אצל ברלנד אנחנו שמענו ועדיין שומעים, רחמנא ליצלן, וגם אצל יבו, יפרסמו כל מיני ביטויים נוראים, דברים שהוא אמר, ממש אחד לאחד, דבר. נכון. אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו מדהים. כאילו אני רואה מה זה מהשפות ירים אביון. אתה יודע, אני הייתי במצב של השפות. אחרי שהמשברים שעברתי, שהתנתקתי מהקהילות שמה, אז היה לי מאוד קשה, כי נתתי את חלבי ודמי ואת הכל למקום. אז אתה עכשיו בסך הכל בגיל 21, עוד מתחיל את החיים מחדש לגמרי. ותדע לך, אני נס מהלך. לקחתי איתי קבוצה של ילדים מקריית צאן, עשיתי איתם כל יום שישי במשך 10 שנים, תהילים, בשירה. הגרעין היה 20 תלמידים, 50 תלמידים, אחרי זה נהיה 100 תלמידים. אחרי זה הגעתי לתלמודי תורה. כשזה כזה כוח עליון, השירה הזאת ביחד, והממתקים שמקבלים, הארטיקים, בימי שישי. היום כבר הילדים האלו, יש להם ילדים כבר, ברוך השם. מחתנים, הם כבר התחתנו, ברוך השם. אבל דבר פלא. כשאתה מוצא מסגרת ואתה הולך איתה, זה בעקביות, אי אפשר לתאר. איזה כוח יש לזה? דווקא מהשפות, המקום הכי לא צפוי, המקום שהכי זלזלו, הכי זרקו תקנה, אתה לא מבין מה זה, כמו שהם יודעים לקחת, שבא להם טוב ומסים אלילות מהבן אדם. כשזה לא כבר לא מתאים להם, אפס אפסים, אתה לא קיים. ככה היה, ממש, זה אחד מהדברים של קאט. אתה נותן את כל כולך לשמה, וכשזה כבר לא מתאים להם, או שזה נוגע להם לאינטרסים האישיים שלהם, וישים אותך לכל האורחות, שתתרסק, שלא משנה מה יש, אתה לא קיים מבחינתם. אבל אני מספר סיפור אישי, מה זה התחזקות? אמרתי לעצמי, הנה, יש לי נקודה טובה. הגרעין הזה 10 שנים. אחרי זה אמרתי, יש לי כזה כוח ביד, של תהילים, בשירה, ובואו נעשה את זה בתלמודי תורה, כל התלמודי תורה. אז נכנסתי למוסדות, לקחתי תלמודי תורה שלמים, עם 200-300 תלמידים, עם המנהל, שכל הכיתות יעשו את אותם תהילים בשירה. קיבלו את זה על עצמם. ואחרי זה נהיה לי אגודה של ידידים סביב הפרויקט הזה. התפללתי לבורא עולם, זעקתי שערי שמיים, שהפרויקט האישי שאני רוצה שזה בכל עם ישראל, שיהיו איתי גדולי ישראל בעצה הזאת, בהכוונה של סביב 15 שירי המעלות, להתרכז סביב 15 שירי המעלות, כי כל הגאולה נמצאת ב-15 שירי המעלות. כי שם בית המקדש נבנה שם, ושם יעקב אבינו הביא את עם ישראל דרך 15 שירי המעלות, ורבנו גם אומר ששירי המעלות מבטלים את השינה, וידוע כל הסיפורי מעשיות שרבנו דיבר זה לבטל את השינה, ששם נמצא שורש החטא. זאת אומרת שכל הגאולה נמצאת שעם ישראל, בפרט הילדים, מתרכזים סביב 15 שירי המעלות. אז אחד אמר לי, מה, יש תיקון הכלל? אמרתי, תיקון הכלל זה תיקון הברית. 15 שירי המעלות זה בית המקדש, ככה רש"י אומר. אי אפשר להיכנס לבית המקדש אם אדם לא מתוקן בברית. אז רבנו הוריד את התיקון הכללי, שזה תיקון הברית, אבל לאן אנחנו צריכים להגיע? לבית המקדש, ל-15 שירי המעלות. ומזה אני נכנסתי, השם נתן לי את התפקיד הזה, את הכוח הזה, להביא את 15 שירי המעלות בשירה בתלמודי תורה. ועוד תלמוד תורה, עד שהיום יש לנו מעל 120,000 תלמידים. מעל 120,000 בתלמודי תורה בכל הארץ וגם בעולם, עשרות, כבר הדפסנו מעל 90,000 חוברות של שירי המעלות ב-15 שנה האלו.
משהו, זה סיפור. והלכתי לגדולי ישראל, הרבי נאור שמואלי, לרבי מבקשי אמוני, הרבי מתולדות אהרון, כולם, והרבי מלחמת, גדולי ישראל, ממש, שהרגע כבר נפטרו, הרבי סיפר את עליו השלום. הרב ראש יבת שמואל, יש לי מעל 15 מכתבים לגדולי ישראל על הרעיון הזה, לרכז את הילדים בשירה של 15 שירה מעלות. וזה דבר, רציתי לי כל כך הרבה כוח, מעבר לפרויקטים של השיעורים, ותלקוטי מוהר"ם, וסיכויי רבים, אבל הפרויקט הזה לרכז את הילדים שירה מעלות בתלמודי תורה. לקחת דוגמה, הייתי לפני חודש וחצי במודיעין עילית, היה שם, עשינו חוברות עם תיקון הקאלי ו15 שירה מעלות, באנו לתלמוד תורה של פרסלב, במודיעין עילית, בערכי הספר. והאמינו שזה אמיתי. אני באתי עם העוזר האישי, ויחד, מסתכל, חוברת, אומר, וואו, איזה יופי, נגיד את שאמר, זה תקנה הכל. וכל התלמיד תורה שם, כולם נכנסו, או בוויז'ליץ, אני בא לוויז'ליץ, תלמוד תורה של 700 תלמידים, כל התלמיד תורה בפרויקט הזה, או אפילו בגור, ברוך השם, בגור בבית שמש, היינו בגור של יידיש, בגור של גם, אתה רואה שאתה עם אמת, יש לך נקודה אמיתית, אתה רוצה למען עם ישראל, הכל יפתח לך, אבל אל תחשוב על עצמך פה. וקראתי לזה בשם כל ישראל שאמר, תרכז את כולם. וזה אתה רואה סייעתא דשמיא. דברים ממש מחזקים. באמת, אנחנו בקו הקדוש כבר במשך שנים קוראים לכל אותם אנשים מסכנים, שבויים, אם זה אנשים ששבויים בכת של ברלנד, אם זה עכשיו בהתעוררות של הזמן האחרון, אנחנו פונים גם לאנשים מסכנים ששבויים בכת של התלמיד של ברלנד, של אותו יאבו שמש ומרכב. תראו שהנה, אפשר לשמוע כאן את הדיבורים המחזקים האלו, אפשר לצאת משם, יש חיים נפלאים בחוץ, הקדוש ברוך הוא עוזר ומסייע, והבא לתאר מסייעים בעדו, הקדוש ברוך הוא ייקח אתכם ויעזור לכם. רק צריך לצאת משם, לרחם על עצמכם, לרחם על המשפחות שלכם, לרחם על החיים שלכם. ממש קוראים בקריאה של קיבה, כל העניין של הקו הקדוש הזה, זה לפרסם את החנפים האלה, גם בשביל אהבת ישראל, לרחם על כל אותם נפשות גדולות ומסכנות ששבויים במקומות הרעים האלה. ממש. ותדע לך, אני לא הייתי אומר יש חיים בחוץ. כי אתה כרגע בכלא, הם בכלא. אתם בכלל לא חיים. אתם לא מודעים לגודל האומללות ששובים אתכם. אלא מה? אדם צריך שיהיה לו נקודת אמת. נקודת אמת. הבן אומר, אדם לא יכול שיהיה לו, לצאת מעצות הנחש רק על ידי שהוא מקבל אמת. בשביל לקבל אמת צריך ללמוד תורה או להיות מקורב לצדיקים אמיתיים. וגם בשביל ללמוד תורה, אדם צריך ללמוד תורה באמת. אז מאיפה ההתחלה? ההתחלה היא שאדם צריך שיהיה לו אמונה בצדיק האמת. מי זה הצדיק האמת? זה מתקן לשמות ישראל, זה שמגלה לנו מי זה צדיק. מי מגלה לנו מי זה צדיק? רבי נתן, אתה לא פותח ליקוטי תפילות, אתה פותח משירת נפש, השתפכות הנפש, אתה פותח את הליקוטי תפילות, פותח את הליקוטי הלכות, אתה מגלה מה זה ליקוטי מוהר"ן. אתה פותח חיי מוהר"ן, שיחות ספר המידות. בספר המידות זה ספר שבן אדם פה הוא מה התפקיד של כל מידה ומידה, מה התכלית של כל מידה ומידה, מה הדרך לתקן כל מידה ומידה. ודרך זה האדם, האמת עצמו, תוציא אותו מהשול התחתיות שהוא נמצא. האמת עצמו, לא לפחד. ולברוח משקר, אתה רואה שיש לך מנהיג שהוא משקר, תראה לך זה סטרה אחת. זה סטרה אחת גמורה. לא תשמע לו, לא תובל לו, תבקש בעולם לברוח ממנו, שיעזור לך לצאת משם ולדבק באמת. אתה מחפש אמת, השם מאיר לו את האמת. בדרך אדם רוצה ללך, בא מולכים אותו, וזה העניין של ט"ו באב. ט"ו באב, זה היום הזה, זה יום טוב. זה המתקה של חודש, של כל החורבן. כל החורבנות באים מתשעה באב. אבל כל התיקונים נמתקים מט"ו באב. שמחברים את זה ליום כיפור, ששם הכל מתהפך לטובה. הכל מתהפך לזכויות. לזה מחובר יום ט"ו באב. ולא סתם השם זיכה אותנו להעביר את השיעור המיוחד הזה ואת הרעיון המיוחד הזה, דווקא היום ביום ט"ו באב. זכות גדולה. מדהים, נכון?
זו זכות גדולה, וזה גם מתחבר עם העניין של קאטן, של תסבב שירי המעלות. חזק. נכון, יפה. יפה מאוד. אז דבר בשם, אז באמת אנחנו רוצים בשם כל מאזיני הקו הקדוש, להודות לך על החיזוקים הנפלאים, ובעזרת השם נברך אותך בברכת יגדיל תורה ויאדיר, בכל הפעולות של הפצת התורה הקדושה, כל הפעולות של קירוב רחוקים, הפעולות של בקירוב קרובים גם. קירוב קרובים, וכמובן כל העניינים הנפלאים האלה של אמירת מזמורי תהילים, סבב שירי המעלות, אצל תלוקות של פטרמן, יישר כוח, בעזרת השם יגדיל תורה ויאדיר, כל טוב. שלום, חיים. כל טובות.